בסוף ימי דוד המלך הגיע הזמן של בניין בית המקדש הראשון. ועם ישראל, אומר הזוהר הקדוש, לא כספו, לא התפללו ולא חיכו וציפו ורצו את בניין בית המקדש. מכיוון שהיה מוכרח כבר לרדת, יש זמנים שדבר צריך לקרות, הוא חייב לקרות. היה כבר צריך לרדת לעולם. אתם לא מתפללים אליי, אתם לא מבקשים ממני, משלמים על זה במגפה ובחיים. זה אומר הזוהר הקדוש דבר נורא. אם אין תפילות, משלמים בחיים.